מפקד חיל האוויר הוא איש עסוק בוודאי בימים אלה. לרשימת המשימות האינסופית שלו נוספה בחודשים האחרונים אחת לא מתוכננת, תהפוכות העולם הערבי. זה מחייב אותנו כל הזמן לערנות, למה שקורה שם, לאן זה מתפתח ועל כל מה שיש שם בפנים, כדי לראות שזה באמת לא יופנה כנגד מדינת ישראל באופן שבו אנחנו לא רוצים. על זה אנחנו משגיחים כל הזמן. אל מול המצב הזה המתהווה, שמקפל אי ודאות. אני סבור שאנחנו צריכים לחזור ולחשוב שוב על אותם עקרונות בסיסיים שהנחו את האבות המייסדים שלנו, בעצם מנחים אותנו עד היום בלב תפיסת הביטחון שלנו. אנחנו צריכים כוח חזק, כוח מרתיע, כוח עם כושר מחץ מתפרץ כדי שהמערכות יהיו קצרות עם עוצמה רבה, ואנחנו צריכים גם לחזק את ההגנה ואת המודיעין, וזה ברור. מבחינתו של נחושתן, המשמעות המיידית של מה שקורה סביבנו היא שימור כוחו של חיל האוויר. כמות ואיכות מטוסי הקרב של חיל האוויר של מדינת ישראל הם משתנה הליבה המרכזי בביטחון ישראל. והמטוסים האלה הם איכותיים. לגבי הכמות או הגדלת הכמות זה דיון יותר מורכב, ואני חושב שלא נכון לנהל אותו פה. בקרוב אמורה להיחתם סופית העסקה לרכישת מטוסי החמקן F-35. מדובר מצד אחד במטוסים המתקדמים ביותר בעולם, אך מצד שני גם במטוס יקר מאוד שלא ברור מתי יסופק. לנחושתן אין ספקות. 50 שנה אחורה הדיונים האלה התקיימו, ומדינת ישראל קנתה מיראז'ים ב-1960, שהייתה מדינה ענייה מאוד, והם היו מטוסים בחוד החנית העולמי, אפילו עדיין בפיתוח, והיא הכריעה לטובת לקנות את המטוסים המתקדמים ביותר. כך היה שהגיעו הפנטומים אחר כך, כך היה שהגיעו ה-F-15 ב-F-16. הגיע הזמן למדרגה הבאה. בעצם זה לא עכשיו, זה ייקח עוד כמה שנים, אבל המדרגה הבאה של האיכות חייבת להיות בחיל האוויר הישראלי. אנחנו מעולם לא נתנו, ולפי דעתי אסור שניתן, שבמזרח התיכון יהיה מטוס יותר טוב ממטוס שנמצא בידי חיל האוויר הישראלי. אנחנו צריכים להיות הראשונים שקולטים את המטוס הטוב הבא שבונים בעולם, ובונים אותו. לא רק F-35 ישנה את חיל האוויר. שינוי משמעותי כזה היה כבר בשנה האחרונה, קליטתה והפעלתה המבצעית של מערכת יירוט הרקטות כיפת ברזל. לא ידענו איך זה יצליח. אנחנו צריכים להשקיע המון מחשבה איך להגדיר את אזורי ההגנה, איך לתאם את המטוסים בתוך אזורי ההגנה, והאם לתת להם בסוף את האישור לירי. בסוף שמנו אותם איפה ששמנו אותם, ואמרנו להם, מעכשיו כל דבר שזז, תראו. וזה בא לנו יותר ממה שחשבנו. ולשמחתי זה עבד. אני מאמין גדול בתפיסה הזאת ובמערכות האלה. אני מאמין גדול בזה. זה נדרש לנו משום שטילים ורקטות הם מציאות חיינו עכשיו. אבל אין לטעות, אנחנו את הניצחון נשיג בהתקפה ולא בהגנה. נשיג בהתקפה ולא בהגנה. לא נוכל להשקיע רק בהגנה, נצטרך לחזק את כושר ההתקפה. ההגנה תיתן לנו את אורך הנשימה כדי לעשות התקפה יותר טובה. לא יהיה בלתי סביר להניח שכאשר מפקד חיל האוויר מדבר על התקפה, הוא רואה לנגד עיניו את איראן. את הרהוריו הוא שומר לעצמו, איתנו הוא חולק רק את הדברים האלה. לפני קרוב לחודש אנחנו ציינו מלאת 30 שנה לתקיפה של הכור בעיראק. ומסתבר, וזה עלה גם בסימפוזיון שהשתתפתי בו, שהנושא הזה כמובן היה מוכר הרבה לפני התקיפה, ומן הסתם גם נדון. אבל הוא לא היה בדיון הציבורי, לא בארץ וגם לא בעולם. הנושא היה ידוע, אבל הדיון הזה לא היה, ואני חושב שכך ראוי. זה לא סוף שחיל האוויר מתאמן, אבל בטווחים רחוקים. השבוע פריסה ביוון של מסוקים, ראינו ברומניה בשנה שעברה פריסה שהיה בה גם אלמנט טרגי, לא מעט פריסות של מטוסי קרב. טווחים רחוקים זה משהו שמעסיק אתכם בשנים האחרונות. הזרוע הארוכה של חיל האוויר היא לא פרזה, היא לא מונח. הוא משהו שצריך לדעת לפרוט אותו לפרטים ולטווחים ולמטוסים ולאימונים וליכולות. אלה לא דברים פשוטים, הם דברים שלא להרבה מדינות יש. ואנחנו צריכים זרוע ארוכה. והזרוע הארוכה שלנו עובדת, היא מתאמנת, היא מתעצמת, והיא חשובה לנו מאוד.
וגם זה ספיח של העניין האיראני. שאלנו את נחושתן מה דעתו על הביקורת שהביעו באחרונה כמה מיוצאי מערכת הביטחון על הדרג המדיני ועל שיקול דעתם של הקברניטים. אני מבין היטב את תפקידי כחייל, כקצין וגם כמפקד חיל האוויר. אני חושב שכך נכון. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית ואני איש צבא. הפגישה עם מפקד חיל האוויר הייתה בטייסת הפטישים. היום טסים כאן ב-F-15I. בגלגול הקודם שלה זאת הייתה טייסת פנטומים, הטייסת של רון ארד, החי המת שמלווה כבר 25 שנים את הטייסת הזאת. פעם בשנה, ב-16 לאוקטובר, מתכנסת טייסת 69 לדורותיה, עם משפחת ארד. פה, במקום הזה. בדיוק במקום הזה שאנחנו יושבים בו עכשיו. וגם אני מגיע לכאן. האירוע הזה נמצא לנו כל הזמן במקום הכואב הזה של לוחם שיצא למשימה מבצעית ולא חזר. וזה עוד מעט דור. ואנחנו עדיין מחכים לו. שאי פעם זה ייפצע? אנחנו עדיין מחכים לו.